כל מי שטייל ביוון יודע שהיא מקום עם חורבות מדהימות, נופים יפים ותרבות תוססת. השבוע אנחנו הולכים לטייל שם, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה קצת אחרת. שכרנו קטמרן כדי שנוכל להגיע למקומות שרוב התיירים לא מגיעים אליהם. ויש לנו 6 ימים בשביל זה. יאללה, תוריד. תקשיבו חבר'ה, בואו נעשה ככה. אם הוא מצלם, תנו לו את הזמן שהוא מצלם. לא, אנחנו נחשוב. שניות. בדיוק. יורד למטה. זה שני גברים מושכים את זה למטה. לא עכשיו. זה כאילו. מה אתה אומר? תקלו עליי שתיכם. זה מטורף. תקלו עליי שתיכם. לפני שאנחנו עוזבים את הרציף, אנחנו צריכים להרים את זה. ככה. שעם המשקל הוא ירד למטה. שב אותו. ככה הוא יהיה נעול. יש לך את השלט הזה. השלט הזה. שולט במנוע של הזה. אוקיי? יש לך up and down. אוקיי? כשאתה עומד פה מסתכל על העוגן. אוקיי? יאללה, תיק קטן, חבר'ה! אם במידה ועולים יאכטה קורן, יאכטה קורן, זה השם שלנו. שמעתי עם יאכטה קורן, להגיד לי, בסדר? הולך להיות ים מדהים, ים פלטה לגמרי. איזה כיף! פלטה לגמרי. אמרו שבמפרט שאנחנו הולכים להגיע, של לקה, יש מאות סירות, ואנחנו הולכים לעגון עגינה פיראטית, רוב הסיכויים, 50 מטר לחוף, ואנחנו נרד עם דינגי ויש חוף פרטי. שאנחנו יורדים לחוף עם דינגי. מה עושים אחרי זה עם הדינגי? מרימים אותה לחוף. לא, אבל מי שומר עליו? אף אחד, נשאיר אותה ככה. מי אומר שלא יקחו לנו? אף אחד. הכל טוב. אני אומר לך. אף אחד לא אומר. לא נוגעים אחי. יאללה, זורמים איתך. בדיוק, אם דופקים לנו, אתה יודע שאנחנו דופקים אחרים. אני לא אמרתי את זה בסרטון עכשיו. כולם מצלמות אותי, אני מרגישה כאילו אני... כוכבת. כן, מינימום. זאת מושלמת. כן, יאללה. אתה רואה את השחור? זה הסלע. הבנתי. לוי, אתה כאילו וידאו? לא, אני באמת וידאו. תקשיב, אנחנו נעגון פה, באמצע. אין הרבה עומק פה, אנחנו נוריד איזה 20 מטר, אפילו פחות. בסדר? את הסלע הגדול למעלה? כן. שם אנחנו רוצים לקשור אותו. על הגבעה? כן. אני צריך לשחות כאילו עכשיו, אני צריך לשחות בלימוד, נגיד. איברבס! תיזהר, קורן! קורן! אורן! אתה שואב אותנו. אנחנו מתחילים את היום השני שלנו להפלגה, והמטרה שלנו היא להגיע מלקה לגאיוס. אבל לא לפני שאנחנו יוצאים באחד המפרצים היפים באזור. אנחנו לא הולכים לעגון על הפתח, כי ביקשו לא לעגון על הפתח, אבל נראה לי אולי נלך שמה, יותר במוצר כזה. תחתנו איך? למטה? או 90 מעלות? נפתח, כן. נראה שזה נגרר אבל. זה נגרר, הכל נגרר. שמנו אותו על הסלע. תרים. בחלק הבהיר או כן? אתה מעל הבהיר. אתה מעל הבהיר, עברנו את זה בהיר.
אבל נראה לי אם נזרוק אותו פה בקר, הוא יתאפס. ואז הוא יתחיל לנסוע לה בעיר, הוא יתאפס כן. על אבל שלא הסלע. יתאפס לנו באיזה סלע. הוא יתאפס על הסלע, זה סלע ענק. או תהיה מוכן להוריד אותו בבעיר. תוריד. 10 מטר. הנה, עכשיו הוא נראה לי נתחיל את הפעיל. כן, כן, רגע, הוא נמתח, חכה שנייה, לא, הוא נגרר. הורדת? בין 10 ל-20. כן. שים את השרשרת. מהר. שמתי. שים, תוריד. לאט לאט, טוב. חכה, תן לי למתוח את השרשרת. סבבה. רגע עכשיו. לא, נתפס. זהו. אוקיי, תפוס, זהו. זה בול, אחי, תוריד. איזה נחיתה, זה יכול להיות טייס. יש! וואו! איזה כיף! תשמעו, זה פשוט יפה, הסלעים האלה מטורפים. אתה תאהב את השיר הזה רצח. יאללה. שואלת מהשעון? מה, 70? חבר'ה, אני מכיר אתכם שבצער בדרך קראתי את איזה 200 מילים. אנחנו נצטרך להוריד עוגן. נכון? זה שרשרות, זה לא... כולם מוגנים, אחי, כולם מוגנים. כולם מוגנים. מעבר לתוך הולולה ואז בשמיניות. עכשיו נראה לי שאנחנו נצטרך לרדת ולעלות. אוקיי, הנה יש לנו בחור. אפשר לזרוק לו חבל אחד, ברגע שיש לנו חבל אחד אנחנו כבר נעשה